שנת 2017 כמעט מאחורינו, והיום נמשיך בסדרת כתבות לסיכום השנה שהייתה. הכתבה הרביעית בסדרה תעסוק באירועים הרבים שקרו למען המדינה שלנו ותמכו בנו. הנה הכתבה של עדי דניאל. הייתה זו שנה רוויה בפעילות דיפלומטית ענפה עבור ישראל, חיזוק קשרים והכרה בינלאומית שטרם נראתה כמותה. בעיקר, הייתה זו שנת ביקורים היסטוריים של ראש הממשלה ברחבי העולם. נתניהו הגיע לראשונה למדינות אפריקה ולאוסטרליה, ערך ביקור היסטורי גם במדינות אמריקה הלטינית, והתקבל בחום גם באסיה ובסין. שלום לכולם, אני שמח מאוד להיות פה. גולת הכותרת בחיזוק הקשרים עם המזרח הייתה ביקורו ההיסטורי של ראש ממשלת הודו, נרנדרה מודי בישראל, אירוע שיזכה לביקור גומלין בחודש הבא. I, Donald John Trump, do solemnly swear. גם היחסים עם ארצות הברית קרובים במיוחד השנה. הנשיא טראמפ, שגילה אהדה רבה לישראל עוד במהלך מסע הבחירות, סירב לאשרר את הסכם הגרעין עם איראן, והכריז בהצהרה מרגשת שהוא מכיר בירושלים כבירת ישראל, ופותח בתהליך העברת השגרירות. Today we finally acknowledge the obvious, that Jerusalem is Israel's capital. למרות המאבק בהצהרה מעל במת האום, ארצות הברית לא נותרה לבדה. 35 מדינות נמנעו, 9 התנגדו, ומדינות נוספות הודיעו על נכונות להעביר לירושלים את השגרירות, צ'כיה, גואטמלה והפיליפינים. The United Nations doing more harm than good in addressing the Israeli-Palestinian conflict. ישראל נהנית מיחס אוהד במיוחד גם משגרירת ארצות הברית באום, ניקי היילי, שהחליטה לקצץ בתקציב הארגון בעקבות ההחלטה האנטי-ישראלית, ואף לפרוש מאונסקו, הידוע בעוינות קיצונית נגד ישראל. My name is Mus'ab Hassan Youssef. I grew up in Ramallah as a member of Hamas. חיזוק מפתיע אחר לא זכתה ישראל מעל במת האום, היה זה של בן חמאס, חסן יוסוף, שהדהים את מועצת זכויות האדם והטיח דברים קשים בנציגים הפלסטינים. If Israel did not exist, you would have no one to blame. You use this platform to mislead the international community, to mislead the Palestinian society, to believe that Israel is responsible for the problem you create. ב-2017 נרשמה גם הצלחה חשובה במאבק בארגוני ה-BDS. דנמרק ונורווגיה הקפיאו תקציבים, ומוזיקאים ענקיים כמו ניקי ולהקת רדיואד הגיעו להופיע בישראל כשהם מתריסים נגד הקמפיין האנטי-ישראלי רווי השנאה. בלונדון, בפסטיבל אוכל ישראלי, הוכיח מפגין את אנשי ה-BDS על צביעותם. These women, they can't talk in Gaza. It's a joke. It's a joke, it's become fashion. It's fashion. ושפים ישראלים חילקו להם קינוחים. I thank Britain for the four-sided declaration of Lord Balfour. I thank Britain for liberating the Holy Land from 400 years of Ottoman domination. לצד חגיגות 100 שנה להצהרת בלפור באנגליה, ואיתותים להתקרבות מצד מדינות ערב המתונות, הייתה זו שנה יוצאת דופן לישראל בעולם. נותר לקוות ש-2018 תימשך באותה המגמה.